שלום, אחר הצהריים טובים, אני נווה דרומי איתכם באולפן זמן כנסת, באחר הצהריים מאוד מעניינים, מרתקים, עם הגשת הרשימות. אנחנו נלווה אתכם כאן מהאולפן, בכנסת יהיה כתבנו הלל ביטון, לצדי היום משדר איתי עורך דין דורון נחמיה, ממייסדי נתיב בליכוד ולובי האינטרס שלנו. שלום דורון, מה שלומך? שומך ציין. מה דעתך? מערכת בחירות סוערת. מה אתה חושב שיהיה לנו בחודשים הקרובים? האמת שאנחנו צריכים לראות מה הולך להיות לנו עד היום ב-10 בלילה, כשהחדשות העיקריות הן שאין חדשות. זאת אומרת, אנחנו חשבנו שיהיה הרבה מאוד חיבורים מימין ומשמאל, למעט חיבור אחד של איחוד מפלגות הימין, אנחנו רואים ששאר המחנות לא כל כך מצליחים להתחבר. למה? תראה, יש לנו את החיבור של סמוטריץ' ועוצמה יהודית, יחד עם נועם, הבית היהודי נשארו בחוץ, אבל יש חיבור משמעותי בימין. זה החיבור היחיד. אנחנו שומעים שיכול להיות שחולדאי נוטש, ואז השמאל נשאר עם מרץ העבודה ויאיר לפיד. זאת אומרת, המפץ שתכננו שיקרה בשמאל הישראלי של גנץ, חולדאי, זליכה, עבודה, כולם, זה לא קורה. זאת אומרת שהשמאל הישראלי נשאר בעצם עם שלוש מפלגות עיקריות, שתי מפלגות אפילו, העבודה ומרץ, שבתהליך מעניין הן קצת אוכלות אחת השנייה. זה נראה ששתיהן פונות לאותו בייס. הבייס של העבודה, המפלגת העבודה היום קורצת לבייס של מרץ, והמרץ קורצת למפלגת העבודה, לפחות לפי האג'נדה. מעניין, אני חייבת להגיד לך בהקשר הזה שאני חושבת שצפה לנו מערכת בחירות טיפה יותר משעממת מקודמותיה. וזה בעיקר צריך לעניין את נתניהו. מכיוון שנתניהו רגיל שכאשר הוא יוצא לבחירות, יש לו דמון גדול, יש לו שד שאיתו מתמודד. פעם זה בית המשפט, פעם זה המפלגה הרשמה הרבה, פעם זה כחול לבן, כשהייתה מפלצת של שלושה גנרלים. והיום מול שלושה ויאיר לפיד, כן. והיום הוא נאלץ להתמודד עם שאריות של שמאל ישראלי מתפורר. יאיר לפיד, שהוא לא עובר את מגבלת ה-15, 16, 17 מנדטים. אתה לא חושב שהוא יעלה, יאיר לפיד? גם אם כן, הוא יעלה ל-17 מנדטים, אבל מערכת בחירות משעממת זה לא טוב לנתניהו. כי מערכת בחירות משעממת זה גורם לבוחרים שלו להישאר בבית, בטח בתקופת קורונה. אין שום דבר שאמרו אצלם לצאת החוצה. ומימין נתניהו חייב לגרום פה למערכת הבחירות להתעורר, ובעיקר למצוא עבור הבוחרים שלו איום גדול שבשבילו שווה לצאת מהבית. שר הוא לא איום? שר הוא לא איום משמאל. כמה שינסו למצוא בצער כאיום משמאל, זה יהיה קשה. בטח עם האנשים שהוא שם שם. אפשר להתווכח על בני בגין אם הוא שמאל, אם הוא ימין אמיתי, הוא ימין ישן, אבל הוא איש ימין. וכך גם רוב האנשים שם. זאת אומרת, בנימין נתניהו צריך להתאמץ ולהפוך את מערכת הבחירות שיכולה להיות משעממת למשהו מעניין. אגב, רואים גם את רואים את השעמום כביכול, אתה רואה את זה בסלוגנים, זה כבר לא, זה או הוא או אנחנו, שעל המחנה הציוני, זה לא לך, זה לא בוגי יעלון שהיה יושר. אתה רואה את הסלוגנים של יאיר לפיד על הגשרים, אתה רואה? ממשלה שפויה. אין בכלל התייחסות לנתניהו. ציורים של שמש. כן, ציורים של שמש. וזריחה. זה שונה מכל מה שראינו במערכות הקודמות. וגם, אגב, גם מצד ימין. גם עד עכשיו, חוץ מניסיון לקרוא לגדעון סער שמאל, אנחנו רואים קמפיין חיובי. יצאו סרטונים שמנסים לצייר, תראו את זה יופי, תקווה ושאיפות, ואנחנו ביחד וחזקים, מה שלא ראינו עד עכשיו. אגב, מה דעתך על השריון של גלית דיסטל אטבריאן לליכוד? אני חושב שהשריון הזה הוא אולי תוצאה של מה שאמרנו מקודם. מכיוון שמערכת הבחירות הזאת עלולה להיות משעממת, יכול להיות שבנימין נתניהו מנסה לשלוף שפנים חדשים שעד היום לא ראינו. לא ראינו הצנחה של אנשי תקשורת בפרופיל הזה ברשימת הליכוד. כל הצד השמאלי, כל שמאל מרכז, הורוביץ, מיכאלי, לפיד, זה אנשי תקשורת. שבמקרה הגיעו לפוליטיקה. למעשה זו הפעם הראשונה שאנחנו רואים, אני לא זוכר מתי הפעם האחרונה, ראינו איש תקשורת בפרופיל כזה, שנכנס למפלגת הליכוד, אולי מאז ימים של ינון מגל, אבל זה לא הליכוד. ויכול להיות שזה ניסיון באמת להעיר פה את השטח, לגרום לאנשי הימין לצאת, כי גלית דיסטל אטבריאן יודעת להוציא מאנשים אמוציות. ויכול להיות שזה הניסיון שמנסה באמת להפוך את המערכת שיכולה להיות משעממת למשהו יותר מעניין. מעניין. בוא נעבור להלל, כתבנו בכנסת. הלל, אתה איתנו? כן, כן, אני איתכם, צהריים טובים נווה. איך בכנסת? אנחנו ממש נמצאים כאן. אנחנו נמצאים מחוץ לאולם. בו מגישים את הרשימות, גם היום
שצפוי להיות דרמטי יותר מאתמול, כל אותן רשימות שעדיין לא הוגשו, כל מי שעדיין במסע ומתן, צפוי להגיש היום עד השעה 10, או אם ככה ירצה למשוך את הקץ 12 ולא דקה אחרי. עדכונים מהדקות האחרונות, לפי מה שאני מבין, בבית היהודי נחושים להתמודד לבד, ולא מדובר באיזושהי זעקת גוואלד. כמובן אנחנו מסייגים את זה, כי בסופו של דבר אנחנו יודעים שבזמן שנותר עדיין יכולות להיות התפתחויות משמעותיות, אבל כרגע באמת יש רצון לרוץ לבד. הדבר הזה בהחלט עלול לגרום לאיבוד קולות בימין. יתרה מכך, רון חולדאי כנראה בסופו של דבר לא יגיש את רשימתו לכנסת ויודיע על פרישה. להבנתי גם מדובר על עניין של זמן עד שהוא יוציא הודעה רשמית בנושא. מפלגת הליכוד כמובן מחוזקת בגלית דיסטל ובעוד לפחות שניים או שלושה שמות נוספים שיקבלו שריון עד המקום ה-40 כולל. גם היא צפויה להגיש את רשימתה. ש"ס ללא הפתעות, אגודת ישראל ביחד עם יהדות התורה ממש בדקות האחרונות, יש איזושהי הסכמה שם בין הדיינים, בין החסידויות השונות על מקומות 6 ו-8, ויתרה מכך, אנחנו כאן לכל התפתחות נוספת שלא תהיה, נעדכן אתכם תמיד. תודה רבה, הלל. שמע, מעניין, אתה יודע על מה חשבתי כשראינו פה על כשראינו על המסך את חולדאי, שהוא לוחץ את היד לניסנקורן, כשהלל הודיע שכנראה הולך לפרוש? לא חשבתי על חולדאי, חשבתי על ניסנקורן. תשמע, האיש הזה הלך מסע פוליטי מרתק. אכן. הוא התחיל בכחול לבן, הגיע להיות שר משפטים, תפקיד ראשון בפוליטיקה, הצטרף לחולדאי באיזה מין שגאון גדלות, גם שלו, גם של חולדאי וגם שלו, ותראה איפה הוא היום. מעשה ניסנקורן מתגלה בשנים האחרונות כסוג של קברן פוליטי. כמעט כל בית פוליטי שהוא עבד איתו, הוא נקבר. הוא התחיל, הרי הוא התחיל בעבודה ב-2017. כעבודה האחרונים איפה היא נמצאת היום. היא עבר אחר כך פלירטט עם כחלון בכולנו. נכון. כולנו עליה השלום. אחר כך עבר לחוסן לישראל. זה התחיל מחוסן לישראל הרי. עליה השלום. כחול לבן, שאני לא יודע מה יקרה אותה. כנראה שהיא עליה השלום. עבר לישראל. זאת אומרת, ניסנקורן הוא כנראה אלוף בלזהות מפלגות שיכולות להיות מטאוריות ולקבור אותן. אתה יודע, זה גם, אני חושבת שזה לוקח אותנו לשיחה הרבה יותר עמוקה על האנשים שמוציאה ההסתדרות. זאת אומרת, ניסנקורן בא לפוליטיקה, ובעצם העלו אותו בזכות תפקידיו בהסתדרות, נכון. אבל אני חושבת שהציבור הישראלי גדל במובן הזה. הוא כבר לא קונה את זה. הוא רואה בזה איזשהו מוסד שדווקא מזיק לו, ובעיניי ניסנקורן טעה. הוא טעה בדרך שבה הוא חשב שהוא נתפס בציבור. זה נכון מאוד. זאת אומרת, ניסנקורן היה מאוד, היה קצת שיקור כוח מכל המחמאות שהוא גרף בטוויטר כאשר הוא היה שר משפטים. נכון. הוא סיפרו עליו שהוא אביר הדמוקרטיה החדשה, והוא זה ששומר על מערכת המשפט, והוא זה שיכול לנתניהו, והוא האמין לאנשים האלה. זאת אומרת, הוא האמין לכל אותם מעצבי דעת קהל מטעם עצמם, שאמרו שהוא יהיה הנסיך החדש, הוא התקווה הלבנה הבאה שלנו, ובמקום לנסות להישאר עם בני גנץ יותר, מקום יותר בטוח, או אפילו להיכנס למנגנון יותר מובנה כמו מפלגת העבודה, הוא בחר ברפתקה עם חולדאי, ושם הוא גילה שלא חולדאי ולא הוא, לא מהווים מגנט מנדטים. בוא נגיד שלום לשרן השכל, לשעבר סגנית יושב ראש הכנסת, מתמודדת במפלגת תקווה חדשה, מקום חמישי, שלום שרן, אחר צהריים טובים. שלום, צהריים טובים. איך את מרגישה עם הרשימה שהגשתם? אני חושבת שזו רשימה מצוינת, רשימה מאוד מאוד מקצועית, שבאה להוציא את מדינת ישראל מהמשבר הכלכלי שבו היא נמצאת, להוציא אותנו ממשבר בריאותי מאוד מאוד קשה, אנשים שבאו לעבוד. כן, אני מאוד גאה ברשימה הזאת. אני שומעת שמועות שדווקא מספר 11 שלכם, דני דיין, לא מרוצה מהמקום שלו, בייחוד, לפי מה שמספרים, בייחוד בגלל המחיר שהוא היה צריך לשלם מבחינה ציבורית. אני לא שמעתי דברים כאלו, אני חושבת שכולנו עובדים כצוות וכולנו מרוצים סך הכל מהתוצאה, אין בינינו חיכוכים, אין בינינו בעצם ריבים מה שרואים במטות, המון אנשים מנסים ככה אולי לייצר כאלו, אבל הם לא קיימים אצלנו במטה. תראי, אתם חטפתם ביקורת מימין על השריון של בני בגין. בואי נדבר עוד טיפה על האנשים אצלכם ברשימה. חלק מהביקורת של תקווה חדשה, של גדעון סער, וגם שלך, אם אני לא טועה, על נתניהו ועל הליכוד, זה היעדר הכוח לשנות.
גם במערכת המשפט, גם בתחומים שקשורים להתיישבות. זה לא הכוח, זה חוסר הרצון. חוסר הרצון. עכשיו תראי, בסדר גמור, עכשיו תראי, בני בגין, הוא לא אדם שמזוהה עם רצון לשנות, בייחוד לא את הגופים שנגדם אתם יוצאים. התדמית שלו היא של אדם ששומר על מערכת המשפט, שהתנגד לחוק ההסדרה, שהתנגד לחוק הלאום. מן הצד זה נדמה שהמהות של בני בגין היא בעיקר, סליחה על השפה, סוג של אצבע בעין למצביעי הליכוד, ולא באמת שריון שיש בו אידיאולוגיה אמיתית. ממש לא. נווה, את שוכחת שמי שהתפטר מממשלת ביבי כתוצאה מהסכמי חברון זה בני בגין, הוא איש ימין ערכי ישר עם עמוד שדרה. כמו שאת יודעת, לא כל נבחרי הציבור הם העתק מראה אחד של השני. ואם בני בגין יכולים להיות פערים מבחינת התפיסה של השינוי או הרפורמה שאנחנו רוצים להוביל בתיקון מערכת המשפט, אבל ההבדל בין תקווה חדשה לבין הליכוד של היום הוא שאצלנו מתקיים דיון ושיח. וגם כשבני בגין יצטרף לרשימה שלנו, הוא יודע שאחד מעקרונות היסוד שעליהם בנינו את המפלגה היא באמת שינוי במערכת המשפט. ויש לנו רפורמה מאוד מאוד מושקעת ונרחבת בעניין הזה, שמאוד מאוד מפורטת, אתם כמובן מוזמנים להיכנס ולראות אותה, שקשורה בשימוע לשופטים, בפיצול תפקיד היועמ"ש, ובאמת להחזיר את אמון הציבור למערכת המשפט. הוא מודע לזה, יכולה להיות לו גם ביקורת, יכול להיות איזה שהם דיונים, אבל כל מי שיצטרף לרשימת תקווה חדשה, עומד מאחורי עקרונות היסוד, עומד מאחורי הרפורמות וקווי היסוד שאותם קבענו והחלטנו מראש, כך שגם בני בגין עומד מאחוריהן. אבל כן, אנחנו מפלגה שיש בשיח, ער ופתוח, ואנחנו פתוחים גם לביקורת ולשמוע, ולא כמו בליכוד, שבעצם כשביבי לא מעוניין לעשות שום רפורמה במערכת המשפט, והגיש לאבי ניסנקורן את משרד המשפטים על מגש של כסף, לאף אחד אחר אין שום סי, וכל מי שמנסה אפילו לצייץ ולו את הביקורת הכי קטנה, אוטומטית ממודר ממקומות, מתפקידים, מקבלת החלטות וכולי. שרן, אני חושב שלפי קריאת הסקרים, אנחנו רואים שרוב המצביעים של תקווה חדשה מגיעים בעצם מהמחנה של גנץ, מאותו מחנה, מחנה מרכז שנואשו מגנץ והחליטו ללכת באמת מתקווה חדשה, ואין נגיסה בבוחרים של הליכוד, הם נשארים יציבים ה-30-32 מנדטים. עכשיו, זה יכול להסביר מדוע גדעון סער באמת בשידור אצל אופיר ברקוביץ' חתם על מסמך שבו הוא מתחייב לא לשבת עם נתניהו, או תחת הנהגת נתניהו, הניואנס כזה, כי הוא באמת, באמת, באמת צריך לדבר לאותו קהל שכרגע מאכלס את המנדטים שלו. אבל השאלה היא כזו, האם יום לאחר הבחירות, כאשר נגלה שתקווה חדשה היא אולי, ההבדל בין ממשלת ימין יציבה סוף סוף, לבין עוד סבב אחד או שניים של בחירות, האם אתם, רואתי, העמדה שלך גם באופן אישי, האם אתם תהיו מוכנים לצאת לעוד סיבוב, העיקר לא להקים ממשלת ימין יציבה בראשות נתניהו? אז עורך הדין נחמיה, הנאום הזה היה מאוד מאוד נחמד, אבל המציאות היא מאוד מאוד שונה. אני אומרת לך, אני משוחחת עם המון פעילים, פעילי ליכוד ופעילי ימין, וזה רוב המצביעים שאנחנו עורכים סקרים פנימיים, אנחנו רואים מקהל המצביעים שלנו, ואלו בהחלט המון ליכודניקים שפשוט לא התייאשו, אבל התאכזבו קשות מהליכוד ומביבי, שפשוט לא מיישמים את הרפורמות במשך שנים, שאותם סוף כל סוף הייתה לנו הזדמנות ליישם. אבל שרן, השאלה היא, אתם, האם תשבו עם ממשלת ימין? אבל היה נאום, ובגלל זה אני חייבת להגיב לכך, משום שכל מי שמכיר את כל אנשי הרשימה של תקווה חדשה, ואת יושב ראש הרשימה גדעון סער, יודע שאנחנו אנשי ימין ערכיים ואידיאולוגיים, ואם אנחנו מבטיחים ריבונות ומשילות לעומת ביבי, אנחנו אכן נקיים את זה. עכשיו, לאור השאלה על ישיבה בתוך קואליציות שונות, לצערי מי שהרכיב ממשלת שמאל והמליך את ניסנקורן ואת פרץ ואת שמולי ואת כל אנשי השמאל הוא ביבי, ואנחנו עכשיו נרכיב קואליציה שהדבר
שעומד לנגד עינינו הוא טובת מדינת ישראל. הדבר הראשון הוא יציאה מהמשבר הכלכלי, יציאה מהמשבר הבריאותי, ולפי זה לא תהיה תוכנית העבודה שלנו. אז זה אומר שלא דווקא לשבת עם ממשלת ימין יציבה. לבוא ולהכניס. שרן, אני מבינה מהתשובה שלך שאת אומרת שיכול להיות שתלכו לעוד מערכת בחירות, את לא שוללת את זה. תראי, אנחנו באים ומציבים אלטרנטיבה שלטונית לביבי. בסופו של דבר, הציבור יצטרך להגיע ולהכריע. יש שני אנשים שיכולים להרכיב קואליציה, או ביבי או גידי. ביבי או גידי, אלו שתי האפשרויות, ובתוך האפשרויות האלה אנחנו מציבים אלטרנטיבה שלטונית. אנחנו לא פרשנו מהליכוד כדי לבוא ולשבת תחת ביבי. אנחנו פרשנו מהליכוד משום שביבי, לצערי, ואני אומרת את זה בצער רב, באכזבה מאוד מאוד גדולה, לא הצליח להוביל את המדינה למקומות שאותם הציבור שלנו הוא רוצה לראות אותנו שם. אז הפתרון... ומתוך המקום הזה אנחנו מובילים עם מנהיג שידע להוביל את מדינת ישראל למקומות האלו. ולכן לא, אנחנו לא נשב תחת בנימין נתניהו, לא בסיטולציה הנוכחית. לא כשאנחנו רואים שמעבר לשיקולים כלכליים או בריאותיים, זה קודם כל שיקולים פוליטיים, שהוא מוכן ממש לחלק כל תפקיד, לחבור לתנועה האסלאמית. אבל שאלה, שרן, במידה, במידה... איפה האידיאולוגיה? איפה הערכים שלנו? בואי נדבר על אידיאולוגיה בקצרה. במידה ויאיר לפיד מקים ממשלה ומציע לכם מקום בקואליציה שלו בתמיכת המשותפת, אתם אומרים כן? אנחנו לא נשב תחת יאיר לפיד. אנחנו ברגע שנסיים את הבחירות האלה, אנחנו צריכים להגיע עם התוצאה הטובה והגדולה ביותר. אנחנו נזמין מפלגות שיסכימו עם שבע העקרונות ועם הרפורמות הבסיס שאותם אנחנו נכניס לתוך קווי היסוד. הן כולן יוכלו לבוא ולשאת ולתת איתנו על מנת להרכיב קואליציה שקודם כל תחזיר את היציבות למדינת ישראל אחרי יותר משנתיים של סתערות של בחירות ופוליטיזציה של כמעט כל דבר אפשרי. וזו תהיה המטרה שלנו. כל מי שרוצה יכול לבוא ולשאת... לא נתת תשובה לתמיכת המשותפת. לא נתת תשובה. אמרתי לא, אנחנו כמובן לא נבנה קואליציה עם המשותפת. אגב, זה הזוי מבחינתי שביבי מסתמך כרגע על קולות של התנועה האסלאמית ושל מנסור עבאס. אני חושבת שזו סתירת לחי מצלצלת לכל מצביע ימין ולכל ליכודניק אמיתי. ומעבר לזה, ברור לך שאנחנו נבנה קואליציה עם אך ורק רשימות או מפלגות שהן מפלגות ציוניות או שרואות את עצמן כחלק מהמדינה הציונית, יהודית, כמובן גם שמירה על הדמוקרטיה, אבל אנחנו נשמור על צביון יהודי וציוני קודם כל. והדבר השני הוא באמת הסכמה לשבע העקרונות של מפלגת של תנועת תקווה חדשה בראשות גדעון סער. מספר 5 בתקווה חדשה, שרן השכל, תודה רבה לך. תודה רבה לכם. אנחנו יוצאים לפרסמות, נתראה אחר כך. וחזרנו, אנחנו בזמן כנסת, נינה ודרומי, יחד איתי היום עורך דין דורון נחמיה, ונגיד עכשיו שלום לעורך דין מאור זיו, אנחנו מלא עורכי דין היום, כן. יש אינפלציה של עורכי דין, כידוע. כידוע, כן, לא רק באולפן הזה, גם בכל מדינה. בכל, כן. נכון. עורך דין זיו מאור, מזכות הציבור לדעת ופורום הלל. כן. בוא נדבר על מה שקרה, על המהלך האחרון בתוך הימין, הבית היהודי, מחוץ לחיבורים, רצים לבד. טוב, אנחנו אומרים באנגלית, זה לא נגמר עד שהגברת השמנה שרה, אנחנו יודעים ש... לא יפה? זה לא בכלל חלבון. אנחנו יודעים שההצעה של מספרים 2 ו-8 תחת ההנהגה של סמוטריץ' עדיין על השולחן, הם הודיעו, נכון, לפני שעה שהם ניגשים עצמאית, אבל עד השעה 10 בערב, הכל בעצם עדיין פתוח. המהלך של השולחן, צריך להבין, הגישה האסטרטגית שנקט נתניהו, היא שכל הקולות של הציבור הרחב, שהולכים להצביע למפלגות שבוודאות יתמכו בסופו של דבר בממשלה בראשות נתניהו בכנסת, אף קול כזה לא ילך לאיבוד ולא ייפול קורבן לאחוז החסימה הגבוה. זאת האסטרטגיה, זה מה שעומד מאחורי הצעת השריונים לסמוטריץ', זה מה שעומד מאחורי הלחץ של הליכוד לאיחוד הכל כך נחוץ הזה בין סמוטריץ' לבין בן גביר, וזו האסטרטגיה, זו טעות, שילמנו על זה מחיר במועד א' בבחירות אפריל 2019, ועל הטעות הזו נתניהו נחוש שלא לחזור.
ערב אנחנו רואים בחי את ירון זליכה בכנסת, מגיש את הרשימה. כן, לא ברור כמה קולות יאבד השמאל לאחוז החסימה בגלל האיוולת הזו, אבל אני עומד מאחוריך זליכה, תיגש, תרוץ, כמה שיותר יותר טוב, את אחוז החסימה הרי הוא לא יעבור בסופו של דבר, וכמה שיותר קולות שילכו לאיבוד עבור השמאל דרך המפלגה שלו, דרך מפלגות אחרות, כך יהיה יותר טוב. אנחנו רואים שהשמאל השכיל להוריד מהשולחן כבר בשלב הזה. אגב, צריך להבין שהסרטן של מפלגות מהפלטה של הבחירות יכולה הרבה פעמים לקרות ממש בדקה ה-90, יום לפני יום הבחירות. אנחנו עכשיו חודש לפני יום הבחירות, ואנחנו כבר רואים שהשמאל בסך הכל מאוחד, אין עוד מפלגות שוליים חוץ ממפלגתו של זליכה. אנחנו מקווים שלא יהיו שם שינויים, ואנחנו מקווים שאם יישארו זנבות אצלנו בימין, אז הבעיה הזאת תיפטר בהמשך. אני רוצה לשאול אותך על השריונים של נתניהו. אתה מאוד זכוח לגבי השמאל ומאחל לו שילך נורא ושהוא ייקשל, אבל תראה, הימין, דיברנו על זה קודם דורון ואני, המערכת הבחירות הזאת היא פושרת. אין איזה דמון מול נתניהו, הסלוגנים מאוד פושרים, ישראל שפויה, אין, לך, וזה בעיה. יש דמון מאוד גדול מול נתניהו, הקורונה. המערכת הבחירות של שנה שעברה, של מרץ 2020, הייתה נתניהו מול ז'אן ניצן, המערכת הבחירות של היום זה נתניהו מול הקורונה. השחקנים הפוליטיים של השמאל לא משחקים תפקיד, או משחקים תפקיד שולי מאוד. כל מה שהם יכולים לעשות זה מוניטיזציה ממצב התחלואה. אם אנחנו נראה, כפי שצפוי שיקרה בעקבות החיסונים, ירידה דרסטית בין נתוני התחלואה והתמותה, ובחולים קשה, פתיחה מוצדקת של הסגר, אנחנו רואים עכשיו מטעמים פוליטיים, את גנץ לוחץ ליציאה מהסגר, אם אנחנו נראה יציאה אמיתית מהסגר לקראת הבחירות, והקלה בעומס שהקורונה גוברת, אז האויב, הדמון הגדול שעומד מול נתניהו, יאבד מכוחו, וצפוי במקרה כזה ניצחון גדול לליכוד. מה דעתך על השריון של גלית דיסטל אטבריאן לליכוד? אז ללא שום ניסיון ועבר פוליטי? בסופו של דבר ניסיון ועבר פוליטי מלמדות אותנו דמויות, אני זורק פה איזה משהו מהעבר, כמו יואל חסון לדוגמה, הוא לא ערובה לנבחר ציבור שמשרת היטב את הציבור ששלח אותו. וכמה אנשים הוא הביא? וכמה אנשים מוביל בתוך הליכוד, יואל חסון בזמנו, גם בתוך קדימה, גם בתוך הליכוד, היה קבלן קולות גדול, מבחינה ציבורית, אפס, הוא לא סיפק את הסחורה. גלית דיסטל, אני יכול בתור חבר בפורום הלל, באופן אישי להעיד, אנחנו ישבנו איתה לפני כמה חודשים, אהבה את האג'נדה שלנו לגבי מערכת המשפט, כתבה איזה סטטוס בפייסבוק, אצלנו, בתוך פורום הלל, מאות מתפקדים בתוך יממות בודדות בגלל המעורבות שלה. אז מעבר לכישרון האדיר של הכושר הביטוי יוצא הדופן שלה והחשיבה החדה, מעבר לעובדה שגם אצלנו בימין יש רכיב לא מבוטל של פוליטיקת זהויות של אנשים שנמשכים לכך שבמקום בכיר ברשימה ניצבת אישה ממוצא מזרחי, מעבר לכל הרכבים האלה, בסופו של דבר מדובר באדם שהוכיח את עצמו כמי שיודע להניע ציבורים, להוציא ציבורים החוצה, והבחירה הזו היא בחירה חכמה, חכמה מבחינה אלקטורלית, ושוב, אני שומע את כל המרננים על כך שמדובר באישה שכל מה שיש לה זה נאמנות לנתניהו, יש לה נאמנות לנתניהו, אין ספק בכך, אבל היא יודעת להזיז אנשים, והתעודה... השאלה אם היא לא פונה לאנשים שבכל מקרה היו מצביעים ליכוד. היא לא פונה לאנשים שמעולם לא הצביעו ליכוד. יש דיבורים על מוחמד קאביה, מועמד שאולי ישויין, מועמד ערבי, שפונה לציבור חדש, אולי לא מובן מאליו שיצביע לליכוד. אני כן חושב שקהל היעד שאליו פונה גלית דיסטל אטבריאן, הוא אנשים שהאופציה שלהם היא להצביע ליכוד או להישאר בבית. אוקיי, אנשים שההתלהבות והחשמל שלהם כלפי פוליטיקה נמוך מהוולטאז' שאנחנו רואים פה בין שלושתנו באולפן, והיא באמת מושכת אליה קהלים שמבחינתם פוליטיקה זה לא כוסתה. זה לדעתי העניין הזה, זה היתרון שלה, ואלה אנשים שהיא תביא לליכוד, לא על חשבון בנט ולא על חשבון סמוטריץ' ולא על חשבון סער, אלא על חשבון הקורסה בבית. זה הקהל של גלית דיסטל, אלה אנשים שהיא יודעת להניע. לגבי מוחמד קאביה, צריך להבין שתנועה של הקול הערבי לתוך הליכוד בבחירות האלה, אם תהיה כתוצאה מהסכמי אברהם, תהיה כתוצאה מדמותו של נתניהו. יכול להיות שדמות כמו מוחמד קאביה, אנחנו צריכים לזכור, בסופו של דבר, איוב קרא, דרוזי, לא ערבי אמנם, אבל עדיין ייצג אינטרסים ערביים כאשר הוא היה שר באחת הממשלות הקודמות, נמצא במקום שנמצא על שולי אחוז החסימה ברשימת הליכוד. האם מוחמד קאביה הוא זה שיביא את הבשורה של הקול הערבי לליכוד? אני מסופק. הבשורה האמיתית תגיע בסופו של דבר מהסכמי אברהם. אחד הסיפורים היותר מעניינים של סבב א', לפני כשנה, היה שתייה של המנדט עם עדי נתניהו של ימינה, את בנט ושקד. אני חושב, האם אתה חושב שנתניהו למד לקח
מאותו מקרה שבעצם מנע ממנו להקים ממשלת ימין יציבה, ואנחנו לא נראה את זה הפעם, אנחנו נראה קמפיין יותר מרוסן. כמו שאמרתי קודם, קודם כל אנחנו לא נראה, אנחנו נראה ביקורות מאוד מאוד קשות ונוקבות מהליכוד כלפי הימין, התפר הזה שבין הליכוד לבין הציונות הדתית, ובין הליכוד לבין הרכיבים הימניים שעדיין איכשהו נשארו בימינה של בנט, הוא יהיה תפר מדמם. יש שם טונים קשים. בימים האלה של סגירת הרשימות אנחנו לא רואים את זה, כי האינטרס הוא אחדות בסופו של דבר, אבל אין ספק שהליכוד ימשיך לשאוף לגדול על חשבון מי שמימין לו. אם הסקרים הפנימיים בליכוד בזמן, ברגע האמת, יובילו למסקנה שהמפלגות הללו לא יחצו את אחוז החסימה, אז אנחנו נראה את הליכוד מתחיל להוריד את הווליום ומכוון את חיציו כלפי סקרים. תודה, זיו מאור, זכות הציבור לדעת וחבר בפורום עליהם. תודה רבה. אתה יודע על מה לא דיברנו? על השריון של אורלי לוי. שלא היה. אבל ככל הנראה יהיה. אני הבנתי שהשריון יהיה. מה דעתך על השריון הזה? אני חושב שאנחנו מנסים להבין, האמת שאני חושב שגם בשטח הימני מנסה להבין מה הרעיון מאחורי השריון הזה. מלבד כביכול להחזיר חובות מוסריות, אין באמת, אנחנו לא רואים טעם אלקטורלי בשריון הזה, ואנחנו גם לא רואים טעם אידיאולוגי בשריון, כי אורלי לוי היא לא באמת עונה על האג'נדה של הימני החדש. דיברנו על ימנים ישנים יותר כמו בני בגין או דור בעיניים כזה. הימנים היום הם ימנים שרוצים מישהו אידיאולוגי שלא חותר לערכים פרווה, כמו להיות בסדר עם כולם ולהיות ממלכתיים. לא, יש מדיניות מסוימת שרוצים לקדם, איזון מערכת המשפט, הנושא המדיני, כלכלה ימנית שתפס מקום מאוד חשוב. תפס מאוד תאוצה בקרב השלטון, ואורלי לוי לא שמה. כן, מעניין. בוא נעבור לציבור מצביעים אחר, בוא נדבר עם ג'לאל בנה, אסטרטג, יועץ תקשורת ובעל טור דעה בישראל היום. שלום ג'לאל, מה שלומך? שלום, ערב טוב. הכל בסדר באקו, איך אצלכם? הכל בסדר בירושלים, קריר וגשום. תראה, אנחנו שומעים שרע"מ הרגישו רשימה לבד. אתה צפית את זה? את הפירוד בין רע"מ לבין היציאה שלהם מהמשותפת? ועד לפני שבוע הפירוק והפרידה הייתה כמעט בלתי אפשרית. אבל המסע ומתן והתנאים שגם הם הציגו לוועדה שניהלה את המסע ומתן וניסתה לגשר, וגם התנאים שחדש הציבו, היו תנאים ששני הצדדים התקשו לחיות עם זה. זה מהלך מאוד מסוכן לדעתי. זה יכול להביא אותם לאפס מנדטים. צריך לזכור שבאפריל, בבחירות הקודמות, הרשימה, התנועה האסלאמית וגם בלד רצו ביחד, כאשר מאזן גנאים היה יחד איתם, ועכשיו באותם מערכת בחירות הם הביאו 145-146 אלף קולות. עכשיו, בלי בלד, עם מאזן גנאים לבד, אני בספק אם הם יגיעו למספר כזה. אני מופתע מאוד אם הם יעברו את אחוז החסימה. ג'לאל, שאלה אליך. האם אתה חושב האם אתה מזהה תנועה של מצביעים מהמגזר הערבי לכיוון הליכוד, נוכח מאמצים של נתניהו? כן, אפשר לומר שהיום במצב הנוכחי הליכוד יכול לזכות ב-1.5 עד 2 מנדטים בחברה הערבית. צריך לזכור שכל התוצאות האלה של הסקרים היו עוד לפני שהתחיל הקמפיין, עוד לפני שהתגבשה הרשימה, ועוד לפני שגם הליכוד. אני מסביר בזה שיש פה שני אלמנטים. הראשון זה תחושת הייאוש והתסכול של המצביעים הערבים מהרשימה המשותפת, וצריך לומר את האמת, יש כאן תסכול ויש תחושת ייאוש, כי מה שעשו, התוצאה של הרשימה המשותפת הייתה שהם הגדילו את הייצוג שלהם והפחיתו את ההשפעה. והציבור הערבי בבחירות האחרונות התמלא תקווה שהנה, אנחנו בדיוק באים להזיז את בנימין נתניהו,
להמליץ על בני גנץ ולהתחיל עידן חדש ביחסי המיעוט הערבי ומדינת ישראל. הדברים האלה לא קרו. מה שקרה שבני גנץ למעשה לקח את ההמלצה של 15 חברי כנסת ערבים ונתן אותה כמתנה בחינם לבנימין נתניהו שהקים את הממשלה הנוכחית. נכון, יש תסכול בקרב הציבור הערבי. צריך להבין וצריך לקחת בחשבון שהקמפיין של הרשימה המשותפת עדיין לא התחיל. אני מקווה מאוד ומאחל לשתי הרשימות שהקמפיין לא יעסוק בתוך בהתכסכויות ובמאבקים ג'לל. בתוך החברה. בבקשה. אני רוצה לשאול אותך על מספר 7, אם אני לא טועה, במפלגת העבודה, אבתיסאם מראענה, שאנחנו לאחרונה שמה עלה, בהקשר של דברים שהיא כתבה, ובציבור היו על זה הרבה ביקורות. איך היא נתפסת ברחוב הערבי? יש לה בכלל מוכרות? היא מושכת קולות? מי זאת? לא, אני לא חושב. מבחינת מושכת קולות, אני בספק אם היא מושכת קולות מהיישוב שלה, פורידיס. אני בספק מאוד אם אנשים יצביעו למפלגת העבודה, הם מצביעים בגלל אותה גברת. היא עסקה בתחום הבימוי, במאית, שהצליחה בכמה סרטים. צריך לזכור שמפלגת העבודה היא, מבחינת הציבור הערבי, אפשר לומר שהיא נמצאת בסוג של מוות קליני. אף אחד לא התקרב למפלגת העבודה, אף אחד לא עשה מפקד, אף אחד לא רצה בכלל להתקרב למפלגת העבודה. הסקרים חולקים עליך, ג'לל. הסקרים של מפלגת העבודה, מבחינת הציבור הערבי, הבנתי. מבחינת הציבור הערבי, מפלגת העבודה כבר לא אופציה. עד שהסתיימו הבחירות לראשות המפלגה וניצחונה של מיכאלי, המפלגה לא הייתה עוברת את אחוז החסימה, גם בקרב הציבור היהודי וגם בקרב הציבור הערבי. עכשיו, הסקרים התחילו להחמיא למפלגת העבודה. בתקופת הפריימריז אף אחד לא ניגש, לא היו מתמודדים. את צריך לזכור, מפלגת העבודה במחוז הערבי היו 5 ולפעמים 6 מתמודדים ערבים על תפקיד המחוז הערבי, על תפקיד חבר כנסת ערבי. אני בספק אם היא יכולה לסחוב אחריה את צעירים או נשים ערביות עם אג'נדה פמיניסטית. צריך לזכור שגם הציבור הערבי רואה בה כתל אביבית ולא כערבייה. היא נישואה ליהודי, כמובן זכותה להינשא למי שהיא רוצה, אני לא אומר את זה מתוך ביקורת, אבל אני חושב שמבחינת הציבור הערבי היא לא אופציה. אפשר לראות את הציוצים שלנו על המסך, הציוצים של אבתיסאם, אותה מועמדת של העבודה. ג'לל, בסביבי הבחירות האחרונים, אחוז ההצבעה במגזר הערבי היה יחסית גבוה. אתה צופה שהוא יישאר בסביבות האחוז הזה, או שהוא ירד משמעותית בבחירות הקרובות, נוכח הייאוש שעליו דיברת? לא, אני חושב שאחוז ההצבעה ירד. הולכים לאיבוד 3-4 מנדטים, במקרה הטוב ביותר, ויכול להיות שאנחנו נהיה במצב שהרבה יותר גרוע לצערי. אבל עוד פעם, הקמפיינים של שתי הרשימות, גם של המשותפת, חדש בלד וטיבי עוד לא התחילו, וגם התנועה האסלאמית עוד לא התחילה. אני צופה שיהיה קמפיין עדתי וקמפיין שיהיה גובל בהסתה, במיוחד מבחינת הראייה של התנועה האסלאמית, כי הם מרכזים הרבה מאוד על נושא ההצבעה של חוקי הלהט"בים, אותו חוק, או אותו תיקון חוק, עליו הצביעו אנשי חדש. זה לוקח חלק הרבה מאוד גדול בקמפיין של התנועה האסלאמית. ג'לל בנה. זה עלול לסכן. ג'לל בנה, יועץ אסטרטגי וישראל היום, תודה רבה. לכם, כל טוב. תודה לכם, אנחנו יוצאים לפרסומות ומיד נשוב.
וחזרנו בזמן כנסת, אני נווה דרומי, איתי באולפן עורך דין דורון חמיה, והצטרף אלינו עכשיו גלעד איימן, יועץ אסטרטגי, חברת ספוט תקשורת. שלום גלעד. שלום וברכה. לאן הולך השמאל? השמאל כנראה הולך למה שהוא היה פעם, לשלוש מפלגות עם איזשהו בסיס, מרץ מצד אחד, העבודה ויש עתיד, כשכל כל הרסיסי מפלגות, אנחנו רואים שלאט לאט מתעדים, זאת אומרת, השמאל די חוזר למה שהוא היה בבחירות הקודמות ואלה שלפניהן, וכל מה כל הניסיונות האלה להקים דברים יש מאין, הישראלים, תנופה, כל מיני שמות מאוד מאוד יפים, אנחנו רואים שלאט לאט צונחים ואנחנו חוזרים לאותה מציאות שהכרנו פעם. שזה טוב לשמאל? שזה טוב, כי אני חושב שקודם כל זה בנוי על מפלגות שיש להן בסיס. מפלגה, כל אחד מאיתנו יכול ללכת ולרשום מפלגה, אבל מפלגה זה אנשים, זה תומכים, זה פעילים, זה מסורת. זה מה שיש למפלגת העבודה, זה מה שיש למרץ, זה מה שמתחיל להיות גם ליש עתיד, ואין את זה לכל שאר עברים. גם כחול לבן, כחול לבן, אנחנו רואים שגם בשני הסקרים האחרונים שאני ראיתי, לפחות הם כבר מתחת לאחוז החסימה, סביר להניח שהם גם רק ירדו, כי המומנטום לא בצד שלהם, ואנחנו נחזור לשמאל, לברכז שמאל, הישן והטוב שהיה לנו בעבר. מה תהיה ההצלחה שלו? נחכה ונראה. זו שאלה מאוד יפה, כי יש לנו פה קורונה, מציאות מאוד קשה. שמענו את מר בנה שמדבר על כך שהערבים מיואשים, ומנדט וחצי שניים הולכים ללכת לליכוד. אתה יכול להסביר איך השמאל הישראלי, בתקופה שאמור לפרוח בתור אופוזיציה, לא מצליח ללקט מנדטים מאף אחד? תראה, מה שנתניהו הצליח לעשות כאן, שבעצם הכל נע סביב נתניהו, זה לא שמאל ולא ימין, זה נתניהו כן, נתניהו לא. ואנחנו רואים שבגלל שגם גורמים כמו שר, כמו ליברמן, במקום מסוים גם קצת בנט, נכנסו לתוך המקום הזה של רק לא ביבי, השמאל הלך אחורה. השמאל הלך אחורה, לא כי אין לו מה להציע, אלא כי פתאום הכל סביב ביבי, זה להוריד את ביבי. זאת אומרת, פחות חשוב להרבה מאוד מהבוחרים, וזאת בעיה. מה עושים, מה המדיניות, יותר חשוב עליהם רק לא ביבי, רק שלא יהיה ביבי, ואנחנו רואים שלתוך הוואקום הזה נכנסות גם מפלגות ימין. עכשיו, אולי זה באמת דבר נכון אם רוצים להחליף את נתניהו, אבל זה דבר פחות נכון אם רוצים להוציא אלטרנטיבה שהיא גם אלטרנטיבה אידיאולוגית לנתניהו. אבל אולי הציבור לא רוצה את האלטרנטיבה האידיאולוגית שהשמאל מציע. זו תופעה כלל עולמית, לאו דווקא רק אצלנו. זאת אומרת, יש את השמאל הישראלי, גם השמאל העולמי, בעיה, מכיוון שהאג'נדה שהוא רוצה להציע לא מעניין את השמאל. קודם כל, אנחנו ראינו בארצות הברית, ראינו את למעלה מ-90 מיליון בוחרים שהצביעו למועמד, לא נגיד שביידן הוא שמאל, אבל הוא יותר שמאל מטראמפ עם ה-70, ואנחנו רואים שיש תקומה למחשבה של ליברליות, של גישה שמאפיינת בעצם את המרכז שמאל, גם הישראלי. יש איזו תקומה. להגיד לך שבארץ כרגע השמאל זה הסחורה הכי חמה? כנראה שלא. יש הרבה עבודה, צריך לעשות. אני חושב שמה שאנחנו רואים עכשיו עם מפלגת העבודה, שגם ג'לאל אמר שכבר הייתה במוות קליני, והנה היא חוזרת וכמה, גם מרץ שמצליחה למצוא לעצמה מקום ליד מפלגת העבודה, נראות כל החששות. גם יש עתיד שבסופו של דבר, תזכור, רק לפני חודש, יש עתיד הייתה המפלגה הרביעית בגודלה, עכשיו היא המפלגה השנייה בגודלה. יש איזושהי תנועה חיובית, נכון? עדיין השמאל... אתה חושב שמרץ והעבודה שתיהן יעברו את אחוז החסימה? אני חושב שיש בהחלט מקום היום לשתי מפלגות, שמפלגת, אחת מפלגת מרכז שמאל, אחת מפלגת שמאל. אני חושב שרואים נכון להיום... מה ההבדל ביניהן? ההבדל ביניהן, אני חושב שהוא קודם כל בעובדה שמפלגת העבודה תמיד, קודם כל תמיד פזלה. פזלה למרכז, פזלה לימין. ומרץ הייתה במקום מסוים של שמאל, זה קטן, זה לא מפלגה שיכולה להצהיר, אני רוצה להיות מפלגת שלטון, אבל יש לזה מקום בפוליטיקה הישראלית. דבר נוסף על מפלגת העבודה, וזה צריך לזכור, מרב מיכאלי אומרת את כל הדברים הנכונים. אני מספיק זקן לזכור שהיה פעם יושב ראש למפלגת העבודה, קראו לו עמרם מצנה. בניגוד להרבה יושבי ראש במפלגה אחרים, הוא אמר שהוא לא רוצה להיכנס לממשלה, וגם לא נכנס לממשלה. מה עשו במפלגת העבודה? הזיזו אותו הצידה. זאת אומרת, בסוף, ה-DNA של מפלגת העבודה זה DNA שתמיד לחבור לשלטון, ולא כך משנה מי השלטון. אני לא מבינה איפה הפזילה ימינה של מפלגת העבודה, הנוכחית, בימיה כיום. מפלגת העבודה במהלך בחירות, שאתה רוצה, תשים לב, תמיד הרטוריקה של מפלגת העבודה, בוא נלך אחורה לאמיר פרץ שגילח את השפה. לא, על המפלגה הנוכחית, הרשימה הנוכחית של מרב מיכאלי, עומר בר-לב, אמילי מואטי. נחמן שי. איפה הפזילה ימינה? נחמן שי הוא יותר מאחורה. בסדר, דיברנו על מספר 7, אני מדבר על מספר 8. בסדר, אז בואי נגיד שעד מספר 7 כולל, אנחנו לא רואים שם פזילה ימינה. רואים יותר פזילה שמאלה לכיוון מרץ. נכון שהיום, שחלק ניכר מהדמויות שם, הם דמויות שהם לא, הם שמאל, הם יותר שמאל מאשר מרכז. אין מה לעשות עם זה. אבל מה שאני אומר שבסוף, מפלגת העבודה לא רוצה, מפלגת העבודה באמת לא רוצה להישאר במקום הזה. מפלגת העבודה, דיברתם קודם שהשמאל הולך ונעשה קטן יותר. מפלגת העבודה, ה-DNA שלה, מעבר ל-DNA שלה, להצטרף לממשלה, ה-DNA שלה זה מפלגת שלטון.
ולשם היא תלך. ואני חושב שלצד מפלגת העבודה יש מקום למפלגה שמדברת שמאל. ואני רואה, אני חושב שגם תראו לכל אור, לתקופת מערכת הבחירות, שמפלגת העבודה תלך למרכז, ומרב מיכאלי תמתן את ההתבטאויות שלה, כי זה האינטרס שלה. האינטרס שלה זה ללכת יותר ימינה, להשיג קהל בוחרים רחב יותר, ובכן, וגם לתת את המקום הזה של השמאל, ושל השותפות היהודית-ערבית, שאסור לשכוח. היום מרץ מציגה שני ערבים בחמישייה הראשונה, בניגוד, דיברנו על אבתיסאם מראענה במקום השביעי, שזה בעצם המפלגה הלא ערבית, שיש בה את הייצוג הכי גדול בכנסת, זאת אומרת, יש לה גם יכולת להגיע לחברה הערבית הרבה יותר ממפלגת העבודה. אתה אומר שמפלגת העבודה רוצה לבזול למרכז, ומרת תישאר בשמאל שלה, בנישה שלה, אבל זה לא בא לידי ביטוי בדמויות שם. יש לה, למפלגת העבודה היום, תחת מרב מיכאלי, היא לא יכולה לעשות מה שאתה מציע לה, זה נראה כי היא ומרת צריכות לאכול אחת השנייה, לפחות רבות על אותו בייס. קודם כל, אין ספק שיש מפלגות נקרא להן מפלגות אחיות, תמיד יש חפיפה בבייס שלהם, כמו שהליכוד וימינה, הם נמצאות בחפיפה בבייס, זאת אומרת, אין מה לעשות, תמיד יש את הקרבה הזאת. אני מאמין, ואני חושב, ואני רוצה לקוות, שמפלגת, ואני גם שומע את מרב מיכאלי, וזה מה שהיא אומרת, היא אומרת, אני רוצה להיות מפלגת שלטון, מעמדות של מרץ, לצערי הרב, אני מאמין בהן בגדול, אבל מעמדות של מרץ, את לא תגיעי להיות מפלגת שלטון. אם את רוצה להיות מפלגת שלטון, את חייבת ללכת ימינה. את חייבת להציע אמירות שיהיו נכונות. ומרב מיכאלי תלך ימינה? זה החזון של מרב מיכאלי. מרב מיכאלי מדברת על מפלגת מרכז שמאל. שימו לב, היא לא אומרת שהיא מפלגת שמאל, היא מפלגת מרכז שמאל. האם היא תלך ימינה? אני חושב שזה טוב למפלגת העבודה, זה טוב למחנה שנקרא מחנה המרכז שמאל, זה טוב לבסוף גם למדינת ישראל, וזה גם טוב למרץ. יש מי שאמרו שאם מרב מיכאלי הולכת למרכז שמאל, אז המרכז הלך מאוד שמאלה. תשמעי, יש אנרציה בהרבה מאוד דברים. תראי, סמוטריץ' היה פעם זה, הוא גם, כולם משחקים, כולם זזים, כולם מציעים משתנים. נחכה ונראה. גלעד איימן, יועץ תקשורת חברת ספוט, תודה רבה לך. תודה רבה. אתה יודע, דורון, זה מעניין הסיפור הזה של המפלגה ומה שקורה לה, מפלגת העבודה, שבאמת הייתה... ספינת הדגל. הייתה ספינת הדגל, אבל מורים לי באוזנייה שהלל בכנסת רוצה להגיד לנו משהו, אז בואו נעבור להלל. שלום, שלום נווה, כן. אנחנו עדיין בכנסת, אז לפני זמן קצר הגיע לכאן פרופסור ירון זליכה, והגיש את רשימתו לכנסת, הרשימה הכלכלית, שלבסוף לא התאחדה עם אף רשימת שמאל אחרת, והיא כרגע מתכוונת להתמודד לבחירות בכנסת. הודעה שיוצאת ממש בדקות האחרונות על כך שהסתיימו המגעים בין אופר שלך לבין מרב מיכאלי על ריצה משותפת לקראת הבחירות לכנסת ה-24. הם למעשה מוצאים את ההודעה שלבסוף אופר שלך לא השתלב ברשימת מפלגת העבודה. להבנתי אופר שלך גם יודיע על פרישה בזמן הקרוב ולא יתמודד לכנסת הקרובה. השאלה בסופו דבר, האם חולדאי כן יתמודד לכנסת או שלא? הסיכויים שהוא כן יתמודד הם נמוכים מאוד. יתרה מכך, יש דאגה מאוד גדולה כרגע בקרב הימין, ובמיוחד מה שקורה בציונות הדתית. מפלגת הבית היהודי מתכוננת, כבר ממלאה את כל התפסים בכדי להגיש רשימה שתתמודד עצמאית לכנסת ללא כל חיבור. אנחנו כן שומעים על ניסיונות בדקות האחרונות אולי להחיות איזה שהן מגעים, עדיין מנסים לפתות את חגית משה בשריון בעשירייה הרביעית בליכוד, בנוסף לשריון לבצלל סמוטריץ' במקום ה-28 בליכוד. אבל לכל מה שכרגע אנחנו יכולים לדווח בצורה רשמית, כלל הרשימות שהזכרנו מתכוונים לרוץ באופן עצמאי. אנחנו כמובן כאן מדווחים כל העת גם ביישומון וגם אצלכם על המסך. תודה, אלל. אנחנו שוב איתכם באולפן, והצטרף אלינו עכשיו עורך דין תומר נאור מהתנועה לאיכות השלטון. תומר, מה שלומך? בסדר גמור, נווה, מה שלומך? בסדר גמור, תראה, אנחנו רואים שבבחירות האלה וגם הקודמות, הסוגיה המשפטית הופכת לסוגיה רבת משקל. תראה את השמחה בימין למינוי של שמחה רוטמן, את הדיווחים על זה שסמוטריץ' התנה את החיבור עם בן גביר במקום בוועדה למינוי שופטים. אני רוצה לשאול אותך, יכול להיות שיש משהו לתנועות האזרחיות, להתנהלות של הפרקליטות, שיש להם איזשהו משקל בזה שהנושא המשפטי הפך להיות כל כך משמעותי?
אז בואי נחלק את זה לשני דברים נפלאים. קודם כל, אני מברך על ההצטרפות של שמחה רוטמן, כי אני חושב שכל אדם מהחברה האזרחית שמוכן להיכנס לביצה הזו, נקרא לזה, הוא דבר מבורך. המשפט הופך בשנים האחרונות לאיזשהו דמון, נקרא לזה. אגב, יש את מי שזה משרת אותו. ויש איזושהי רכיבה, אני אומר את זה בצער רב, כשלא מצליחים לעשות משהו בכנסת, אז הולכים לציבור ומספרים סיפורים על דיניינים כאלה ואחרים, וזה עובד בצורה נהדרת לכולם. עכשיו, אל תוך כל הקלחת הזאת מצטרף בשנתיים האחרונות גם המשפט של ראש הממשלה בנימין נתניהו, שאני מזכיר, היה מגנה הגדול של מערכת המשפט במשך המון שנים, התבטא גם בצורה מאוד ממלכתית, הגן על המערכת, אל מול כל אותם אלו שעכשיו כביכול משתפים איתו פעולה, וכל הסיפור הזה יוצר באמת, את יודעת, כבר לא כל כך מעניין לדבר על הקונפליקט הישראלי-פלסטיני, לא רוצים לדבר על הכלכלה כרגע, כי כולנו יודעים לאן אנחנו הולכים, אז הנה, מצאנו את מערכת המשפט, יופי של מקום להתנגח בו, הרבה פעמים בצורה מאוד מאוד לא הוגנת, ואני מזכיר את פסק הדין שניתן אתמול בעניין הריסת בתים, שבו אומרים השופטים, צו הרעי ניתן כמעט תמיד, רק תמיד גם יש את מי שיודע לעשות, הנה בגט מתנגד עוד הפעם להריסת בתים, למרות שבסוף בדרך כלל בית המשפט מאשר את זה. והדבר המצער בעניין הזה, ואולי גם לזה עוד נדבר עוד רגע, שדווקא את הדברים שצריך, ויש דברים שצריך לתקן במערכת המשפט, עליהם כמעט לא מדברים. נוח מאוד לנגח את בגץ הנורא, את היועץ המשפטי אולי, על תיקון מערכת המשפט, על הרפורמות האמיתיות שצריך לבצע, אנחנו כמעט ולא שומעים לא את הפוליטיקאים ובטח שלא את הציבור. אז לפני שנשמע מה הרפורמות שאתה חושב שהן נכונות, אתה מדבר על רכיבה, כאילו מערכת המשפט זה עובר אורח תמים שמתנכלים אליו. אבל נראה שאתה מתעלם מכך שהציבור הישראלי התחיל להבין מה זה האקטיביזם השיפוטי, ואת הניסיון להעביר את הכוח מנבחרי ציבור, מהציבור עצמו, לבית המשפט. אתה מתעלם מהעובדה הזאת? אני לא מתעלם מהעובדה, כי אני לא חושב שהיא נכונה. ותראה, אנחנו לא מנסים להעביר כוח מנבחרי ציבור לשופטים, במיוחד העמותה שלך? התשובה היא לא, משום שהמערכת המשפטית לא פועלת בוואקום. והמנסה להעביר כוח זו טענה שהיא מבטאת באיזשהו מקום חוסר אמונה, נקרא לזה, בדמוקרטיה הישראלית. בסוף הדמוקרטיה שלנו בנויה ממה שנקרא עקרון הפרדת הרשויות. יש פה שתי רשויות, יש פה רשות אחת למעשה שהיא הקודקוד, נקרא לזה, הכנסת, ותחתיה אולי באיזשהו אופן שתי הרשויות האחרות, פיקוח ובקרה, אחת השופטת, אחת הממשלה. והרשות אבל זה נראה שאתם מנסים להפוך את הפירמידה הזאת, איתו? אני לא מנסה להפוך פירמידה, אני בא ואומר, יש פה רשות מחוקקת שמתכתבת תדיר עם שתי הרשויות האחרות, ובית המשפט לא ממציא שום דבר, ויותר מזה, כשבית המשפט כביכול לוקח לעצמו סמכות שלא קיימת, כמו שנטען בשנים האחרונות, את תפקידה של הרשות המחוקקת הוא לבוא ולאזן את זה בחקיקה מתאימה. הנה, ניקח סיפור שכולם מדברים עליו בשנה האחרונה, התערבות של בית משפט בחוקי יסוד. לו רצתה הכנסת להתערב ולהגיד לך, בית משפט, אסור להתערב בחוקי יסוד, הייתה מחקקת את חוק יסוד החקיקה. אבל עד הייתם באים ועותרים נגד, לא? אני לא יודע אם הייתי, דרך אגב לא. אני חושב שבחוק יסוד החקיקה יש דברים נפלאים, ואני הייתי חלק מאלו שעזרו לעצב אותו, וכתבנו רחבות דעת בנושא. רק אני שנייה מפנת הצופים לראות שמחמוד עבאס מגיש את רשימת רע"מ, רצים לבד. הולך להיות מעניין. סליחה, תומר. סליחה, תומר, סליחה, אבל זה מתאמן. זאת אומרת, שהכנסת למשל חוקקה חוק שאומר שראש ממשלה מכהן, גם תחת כתב אישום, יכול להמשיך לכהן, אתה לא, כמו שאתה אומר, כיבדת את המחוקק, כיבדת החוק, אתם הלכתם, אתם, העמותה שלכם, ועוד הרבה עמותות, בזבזתם, השחטתם, סליחה למילה הבוטה, השחטתם שבוע ומשהו דיונים של הערכאה הכי חשובה בארץ, תיקים של אזרחים פרטיים, אסירים, תביעות, אנשים עם צרות אמיתיות, כל זה נדחק החוצה, כדי שיערך סימפוזיון תיאורטי בנושא, האם ראש ממשלה מכהן, אם ראש ממשלה תחת אישום יכול לכהן, כשהחוק אומר שהוא יכול לכהן. אז אני, זה לא מסתדר עם הטענה שאתה אומר, אני מכבד את החוק. אתם כל הזמן אבל זה בדיוק, אתה יודע, אמרת פה שני דברים נהדרים ביחד, אז בואו נתחיל, צרות אמיתיות. זה קצת לא נעים, אבל אתה מזלזל בצרות אמיתיות של נגיד 50% מהעם הזה, שחושב שראש ממשלה עם כתבי אישום זו צרה מאוד אמיתית. עכשיו, אמרת עוד משהו מעניין, אמרת החוק, ומה עושים בבית משפט בסופו של דבר? מתווכחים על חוק. ולכן, אם קראת את העתירות, לפחות את העתירה שלנו, ראית שהעתירה הזו מדברת על פרשנות של חוק. לא הלכנו לבית משפט ואמרנו, זה לא נעים לנו שיש ראש ממשלה עם כתבי אישום, אנחנו חושבים שזה לא בסדר, זה לא הוגן. אבל זה לא היה רחוק מזה, זה היה לא יעלה על הדעת. אלה היו טענות לא יעלה על הדעת. אנחנו חושבים שלא נכון. אני לא מדבר על עותרים אחרים, אני מדבר על עתירה שאני כתבתי, שהייתה שם תשתית משפטית, נקרא לזה, של כמעט 30 עמודים, שמנתחת את החוק, שמביאה מאמרים, שמביאה פסיקות קודמות. זאת אומרת, הניסיון התקשורתי הזה, ודווקא, אתה יודע, אתה משפטן, ואני מאוד מעריך אותך גם כמשפטן, אתה קורא ומכיר ויודע דברים,
עיקרי העתירה הזו בסופו של דבר היו על פרשנות של חוק, וזה תפקידו של בית המשפט. עכשיו, אפשר להגיד, אני נגד הפרוצדורה של עותר ציבורי, אני לא חושב שאתם צריכים להגיע לשם. אתה יודע מה, הוא לטענות שאני גם יכול להתמודד איתן ולקבל אותן אפילו באיזשהו אופן. אני חושב שגם יום אחד אנחנו נצטרך לדבר על הדברים האלו כשלא יהיה ברקע ראש ממשלה עם כתבי אישום. אבל בסופו של דבר, צרות אמיתיות אלו בוודאי צרות. ובנוסף לזה, הלכנו לבית משפט כי חשבנו שהוא צריך לפרש את החוק. ודרך אגב, מקום שבו בית משפט פרש את החוק, ואני מזכיר לך שהיה שם מה שנקרא הפסד כדורסל, 11-0, לא שמעת לפחות מהכיוון שלנו אנשים שאומרים, בית המשפט הנורא והיום, השופטים המחורים. אגב, סליחה, צריך להגיד בנושא הזה שלפני שבוע פרסמנו הקלטות של אהוד ברק, שהוא מספר על הדיונים בין השופטים בעתירה שאותה ציינת, שהיו שופטים שרצו להצביע בעדה, אבל לפני הדיון אסתר חיות לכאורה דיברה עם השופטים, וכך באמת יגיעו בסוף למצב שזה 11-0. זאת אומרת, אני חושבת שגם אפשר, גם הסיפור עם אהוד ברק, גם דברים אחרים, אפשר לנסות ולראות מהצד של הציבור, שמי שפוגע במעמד מערכת המשפט, זה לא נתניהו, זה מערכת המשפט. שוב, אני לא יודע, לא מכיר את הסיפור של אהוד ברק שסיפרת עכשיו, אז אני אשמח לשמוע עליו אחר כך, אבל מה זה פוגע? זה, יש פה בסוף בית משפט שפוסק על פי החוק, כמו שהוא מפרש אותו. עכשיו, זה... בוא נרחיב את זה מבית המשפט למערכת המשפט. אותו דבר. על הפרקליטות. אותו כנראה. תראה את הפרקליטות ואת שלל התקלות, נקרא לזה, תאויות אנוש. אני שם לגמרי, וזה החלק הכי מצחיק, משום שכבר אני לפחות, לדעת מה שנקרא, בא בידיים נקיות, אני והארגון שאני עובד בו, אני לפחות בשמונה שנים האחרונות שאני עובד בתנועה לאיכות השלטון, לא חוסכים את הביקורת שלנו מהפרקליטות. דיברנו קודם על שמחה רוטמן, ביחד אנחנו אלה שעזרנו להקים את אותה נציבות ביקורת על מערכת הפרקליטות. היו לנו עתירות נגד שי ניצן בפרשת פינטו ושולה זקן ונבות תלצור, ואין לי ולרגע לא חסכתי ביקורת על הפרקליטות, אבל מעולם, וזה אולי ההבדל בין ביקורת שאני אומר לבין ביקורת שאני שומע היום, לא ייחסתי את זה לכל מיני כוונות זרות, לא הלכתי פרסונלית על הראש של אף אחד. יש בעיות קשות עם הפרקליטות, אני הראשון להגיד את זה, יש שני פסקי דין שעזרתי להביא שמדברים על, אגב, למה צריך החלטה כתובה. פתאום עכשיו נורא חשוב לכולם שהפרקליטות תדבר בהחלטות כתובות ולא בהחלטות בעל פה. ודווקא במקומות האלו, ודעת מה, אני אהיה עוד יותר רגון, לפני 4 או 5 שנים כשעתרנו נגד המינוי של אביחי מנדלבליט, כי אמרנו שלא מתאים שמזכיר ממשלה יהפוך להיות היועץ המשפטי לממשלה, אז עוד לא היה ערוץ 20, אבל אני מניח, כי זה הדברים שהילד שקד וראש הממשלה נתניהו אמרו נגדנו ונגדי באופן אישי בתקשורת, הנה השמאלנים האלה, זה מינוי שלנו, הימנים, אז אתם יוצאים נגד זה. אז אני אגון, אני ישר, ואני אומר את הדברים כבר 8 שנים בצורה מאוד מדויקת, אני אף פעם לא הולך על ראש של מישהו ספציפי, אני חושב שזה ההבדל בין הביקורות שאנחנו שומעים היום. אמרת מקודם שיש רפורמות שאתה חושב שחשוב לעשות אותן. נכון. כן, בוא, נשמח לשמוע. קודם כל, חוק יסוד חקיקה חייבים לחוקק, חייבים להסדיר את כל המארג היחסים הזה בין הממשלה. אני אשאל אותך, מה דעתך על העובדה שליועץ המשפטי הממשלה יש מעין זכות וטו על החלטות ממשלה? היועץ המשפטי הממשלה היום הוא פרשנו של החוק בעבור הממשלה. אם זה נראה לך מצב סביר שבו היועץ המשפטי הממשלה יכול להגיד לראש הממשלה מה שאתה מציע או ההחלטה שאתה מקבל לא מקובלת עליי, כי אני חושב שהיא לא חוקית, והיועץ המשפטי הממשלה יכול גם להגיד, אתה גם לא תביע את דעתך בבית המשפט. האם זה נראה לך מצב תקין? אז קודם כל, המצב הוא לא בדיוק כמו שאתה מתאר אותו, משום שגם במשרד הממשלה יש יועצים משפטיים אחרים. היועץ המשפטי הוא לא שחקן וטו, והיום אנחנו דווקא להפך, נמצאים במצב שבית המשפט, שבוע שעבר פורסם פסק דין בנושא, הולך ופותח את שעריו גם לייצוג הזה. פסק הדין נגד השר אוחנה. נכון. ופסק הדין נגד השר אוחנה, שופטי בג"ץ, שתי דעות יחיד, הביאו דעתם שהיועץ המשפטי הוא זה שקובע, לא השר הממונה, והיועץ המשפטי, אמר גם השופט מזוז, שהיועץ המשפטי יכול להחליט לא לתת לשר להביע את דעתו בבית המשפט. כן, עכשיו, אבל... עכשיו, אני שואל, האם נשמע לך הגיוני במדינה תקינה כלשהי, שלשר לא יהיה פתחון פה בבית משפט? אז מי שכתב את פסק הדין הוא השופט סולברג, שדווקא כתב שיש מקרים... לא, הוא לא אמר את זה, אבל הוא לא אמר את זה. הוא הזכיר את פרשת גיני. אני שואל אותך על הדעות ששתה אחרים. בסדר גמור, אבל אני אומר, דווקא עכשיו בית המשפט הולך ודווקא כן פותח את שעריו. עכשיו השאלה, האם זה תקין או לא תקין? התשובה היא שיש פרשן אחד של החוק, המדינה מדברת בכל אחד. האם צריך לתקן את זה ולעשות רפורמות? דרך אגב, אני לא אתחמק, ואני אגיד שיכול להיות שכן. יכול מאוד להיות שצריך גם לעשות את הרפורמות האלו. יכול להיות שצריך להפריד את הכובעים, דרך אגב. אני חושב שאחת הטרגדיות של התקופה שאנחנו נמצאים בה כרגע, זה שיש איזושהי ציפוף שורות נקרא לזה, ודווקא אנשים אקדמיים, אנשים נקרא לזה מהצד שלי,
שאומרים, בואו נדבר על הדברים כהווייתם, לא יכולים כרגע, למה? כי מעל הכל מרחף איזשהו ניגוד עניינים של ראש ממשלה עם כתבי אישום. ולכן אני בא ואומר, מחר בבוקר נקרא לזה, או מחרתיים, לא יודע, כשנגיע למצב שבו ראש ממשלה במדינת ישראל הוא לא אדם שיש נגדו כתבי אישום, נוכל באמת לשבת ולדבר על הדברים האלה כמו שצריך. תתפלא, דורון, אני חושב שנגלה שאנחנו מסכימים על לא מהדברים. אם אמרת שאתם לא הולכים על הראש של מישהו, למה אתם הולכים להפגין למוצ"ש הקרוב בקיסריה, סמוך לביתו הפרטי של נתניהו? אנחנו לא הולכים על הראש של נתניהו כבנימין נתניהו, אלא כראש ממשלה עם כתבי אישום. ואני חושב שזאת ההבחנה הכי טובה מהשנתיים האחרונות, לפחות הארגון שאני עובד בו. האמירה תמיד היא, אנחנו לא מוכנים לקבל ראש ממשלה תחת כתבי אישום. למה אתם פתחתם, לפי הפרסומים בארץ, פתחתם איזשהו סניף, פניתם למשרד עורכי דין בארצות הברית? לא, פנים למשרד עורכי דין. כל האירוע הזה הוא פשוט כדי להירשם בארצות הברית. צריך להירשם כמה שנקרא גובזר, שכרנו שם משרד עורכי דין. אבל אם התנועה אכן מכבדת את בית המשפט הישראלי, את החוק הישראלי, מה פשר הפנייה, מה הניסיון לפעול במדינה אחרת? זה גם יכול להיות לגיוס תרומות ודברים מהסוג הזה, אין פה איזה ניסיון לפעול במדינה אחרת. כי לפי הפרסומים כן יש שם איזושהי סוגיה משפטית בהקשר של נתניהו. במשרד עורכי דין שם כדי להירשם כארגון במדינה זרה, זה החוק שמדברים עליו, זה החוק האמריקאי למעשה. הפרסומים לא דיברו על שום דבר, אם תקראי אותם כמו שצריך, הוא ניחש כל מיני ניחושים כאלה ואחרים. דורון, רציתי לשאול שאלה? כן, שאלה, אני רוצה לשאול, האם הניסיון שלכם מהשנתיים האחרונות, שבו אתם עוסקים יתר על המידה בניסיון לפעול נגד בנימין נתניהו, לא הביא אותך... אנחנו לא עוסקים בניסיון לפעול נגד בנימין נתניהו. לראש ממשלה, נגד ראש ממשלה. איתי אתה חייב לדייק. אני מבין, נגד, הניסיון לפעול נגד ראש ממשלה מכהן עם כתבי אישום, האם אתה חושב שהוא הביא לכם, הוא בעצם גרם לנזק גם לעמותות, ואני משייך אותך לצד של העמותות, וגם למערכת המשפט שמצא את עצמה נאלצת להתערב בשאלות פוליטיות, ובהתאם לכך האמון הציבור ירד. תראה, התשובה לזה היא, אני יכול לשאול את אותה שאלה, האם אתה חושב שראש ממשלה מכהן עם כתבי אישום לא גרם לנזק אדיר למדינת ישראל באיזשהו אופן, אתה יודע, אני מזכיר, לא, רק שראש הממשלה המכהן, הוא הולך אחר כך לבחירות, לקבל מול ציבור, וזה לא קורה בית המשפט. רק נזכיר, כאילו שנבין, אתה יודע, היום זה נראה לנו נורא טבעי, ואתה תגיד לי, בחרו בו וכן הלאה. לפני שנה וחצי, אנשים כמו דוד אמסלם, כמו נפתלי בנט, כמו כחלון, התבטאו, אמרו, ראש ממשלה עם כתב אישום לא יעלה על הדעת מעל ישראל. אבל תומר, עכשיו אנחנו רואים... כתב אישום של שוחד לא יעלה על... אני מקבלת, אבל עכשיו הציבור רואה איך דברים משתנים, תיק 4,000 חוזר לפרקליטות, חוזר לשופטים. שום בעיה. לא, מה שדורון לדעתי שואל, האם יכול להיות, אני מנסה לא להאריך יותר מדי, אבל האם יכול להיות שאותו אקטיביזם שיפוטי, שכל אדם פשוט ברחוב התחיל להכיר את המילה הזאת, ושבהתחלה עסקו באנשים מהשמאל, כמו מני מאוטנר, כמו חיים רמון, כמו אחרים, האם יכול להיות שהאקטיביזם השיפוטי הרחיק לכת עד לכדי פגיעה בעצמו? איפה הרחיק לכת? אם תסתכלי הפוך טוב, אני אביא לכם קצת מהצד השני. אני אגיד לך איפה... לא, בוא, אני אגיד לך דוגמה אבל הפוכה. אני מקבל מיילים ופניות של אנשים שאגב גם אותן אני שולל מכל וכל, שאומרים לי, בית המשפט המושחת הזה, והמבצר נפל, והשופטים בגדו בעם עם ה-11-0. אנחנו בתקופה שהיא באמת הזויה, אתה יודע, אני לא מרחם לצורך העניין, דיברנו על היועץ המשפטי לממשלה, לא משנה מה הוא עושה, יבואו אלה מכאן, יגידו היועץ המשפחתי, ויבואו אלו מכאן, ואני לא יודע כבר מה אומרים עליו יאיר נתניהו וחבריו. זו תקופה שהיא מטורפת לחלוטין, ושוב אני אומר, בסיסה הוא במצב שהוא לא טבעי, לא נכון, תקופה שבה ראש ממשלה בעצם, אגב שמנהל את המדינה הזאת ב-12 שנים האחרונות, הוא נבחר, ואומר, נבחר אין להגיד, בעיה, אבל, לומר, אבל בא ואומר, כל מערכת אכיפת החוק פה מושחתת, תופרים תיקים, גם המשטרה פתאום הפכה להיות איזשהו גוף מושחת, גם הפרקליטות, גם היועץ המשפטי לממשלה, בית המשפט בדרך, אני מזכיר שעל הדרך עברנו דרך היועץ המשפטי לכנסת, שגם הוא חטף את המכה שלו, ואני חושב שזה בסופו של דבר שורש הבעיה. עורך דין תומר נאור, התנועה לאיכות השלטון, תודה רבה. תודה רבה, כיף שבאתי. פרסמות ואנחנו כבר שווים. תודה שנשארתם איתנו, אנחנו בזמן כנסת, אני נווה דרומי, איתי דורון נחמיה, והצטרף אלינו דוד רוזנטל. דוד, לפני שנפנה אליך, יועץ תקשורת, מגיע מעולם החרדי, בואו נראה סרטון שמעלה מפלגת ישראל ביתנו, אנחנו נדון על הסרטון הזה בהקשר של החרדים. יש לנו את זה? שתי מדינות לשני עמים? שתי מדינות
לעם אחד. אנחנו לא רוצים למשול בהם, לא לנהל את חייהם, ולא לכפות עליהם את הדגל שלנו או את התרבות שלנו. ביבי, החזון שלך יתממש. ליברמן, סוף לשלטון החרדים. כן, דוד, אתה רואה את הסרטון הזה? מה עובר לך בראש? הוא נורא נורא מעניין, מכמה היבטים. קודם כל, בסדר, לזה שליברמן מרשה לעצמו לומר כל מיני דברים, זה לא מפתיע, הוא מרשה לעצמו הכל. מה שכן מעניין, ליברמן הרי התהפך. הרי ליברמן הוא היה אבי אבות שיתוף הפעולה עם החרדים לאורך זמן. ראש העיר בירושלים, כן? זה פרי מזימתו, פרי התפירה של אביגדור ליברמן. יחד עם החרדים כמובן, כנגד הציבור, מה שנקרא החילוני או הציבור הציוני של ירושלים. ליברמן במשך הרבה שנים הלך יד ביד עם אריה דרי, או בכלל עם כל המפלגות החרדיות, והנה יום אחד פתאום מתהפך. אבל תראה, למה כי עכשיו זה משתלם לו. אגב, משהו שמאוד מעניין, שימו לב, דווקא עכשיו, כן, שיש הרבה מאוד מתיחות, או יש הרבה טרוניה כלפי המגזר החרדי, לאור הקורונה וכל ההתנהלות בקורונה וכל מה ששמה, ודווקא יאיר לפיד, כן, זה שמסורתית ועקבית במשך הרבה מאוד שנים הלך על הקו האנטי-חרדי, דווקא הוא לא כל כך שומעים אותו. הוא כן מעלה ציוץ פה ושם, הוא לא ביקורתי ברמה של ליברמן. זה תופעה מאוד מאוד מעניינת, וזה לא סתם. אבל בוא נדבר שנייה על הרחוב החרדי, על התמונות שראינו בסרטון. למה הם נותנים לו את החומר הזה? למה הם נותנים לו את הבשר וואו, הזה? וואו, זה שאלה מורכבת, ואני אנסה לפשט את זה ככה, ו... אני מאוד מאוד משתדל להיות לא סנגוריאלי מדי כלפי החרדים ולא קטגוריאלי, לתאר את המציאות כמות שהיא. אני עושה חלוקה גסה כזאת של 20-80. 20% שזה תמיד הפלג הקיצוני, אלה שגם מאמינים שכל דבר זה עם ה-G5 והציונים נגדנו והכל, וה-80 של המיינסטרים. בסבב הראשון, בהתחלה, ה-80% מאוד שמרו, מאוד הקפידו, ברמת הדיקות מאוד, מאוד גבוהה. כמו, הדיקות חרדית אותו דבר, מה שנקרא, גם בהישמרות מהקורונה. ומה שקרה זה שעם הזמן, עם הסגרים, בסוף תנאי החיים החרדיים והטבע האנושי ביחד עשו את שלהם. מהסיבה הפשוטה, זאת אומרת, ממשפחה חרדית ממוצע זה משהו כמו 7-8 נפשות, ממוצע, בדירת 3-4 חדרים, שהם בלי מסכי טלוויזיה, בלי זום, בלי שום דבר, וגם משתמשים ומסתמכים בעיקר על תחבורה ציבורית. כלומר, סטטיסטית, הממשקי הדבקה האפשריים של החרדים הם מאוד מאוד גבוהים. ומה שקרה, שלא משנה כמה שנשמרו ולא משנה כמה שנזהרו, החלו הרבה מאוד חרדים להידבק. ואז מה שקרה, באותו ציבור של ה-80%, כן, הוא נחלק בחלוקה גסה 40-40. הייתי אומר ש-40% פשוט התייאשו. אמרו, אוקיי, אנחנו בין כבר נדבקים, אין מה לעשות, ואז טבע האדם עושה את שלו, אומר, אין מה לעשות, ואז מה שקרה, שחררו את כל הרסן. היום, אני מעריך שמשהו כמו 30-40% מהמגזר באמת ממשיכים לשמור מה שנקרא ברמת עדיקות גבוהה, והשאר פשוט נכנעו להלך הסביבתי. אתה מרגיש שהזעם הציבורי מהצד החילוני, או הלא חרדי, של הציבור הישראלי, הוא מחלחל למגזר החרדי, מצליחים להבין את זה, הם אולי מבינים אותו, הם כועסים עליו, איך הם מתייחסים אליו, לזעם הזה? זו שאלה טובה, ותראה, יש כן הבנה, וזה תמיד הבנה שבדיעבד. כי כל אדם הוא הרי מחשב את דעותיו או את מעשיו בהתאם לסביבה שלו. עכשיו, יש חלק מאוד נרחב במגזר החרדי, הם לא חשופים לא לטלוויזיה ולא לאינטרנט, הם חיים לפי הסביבה. והם לא מודעים, באמת, חסרי מודעות למה יחשבו בחוץ עלינו כתוצאה ממה שאנחנו עושים כאן בינינו. ואז כשהתחילו לצאת הסרטונים, התובנה שבחוץ כועסים על מה שקורה כאן היא מגיעה באיחור. והיא גם נתקלת בסוף גם בכעס, כי מאשימים אותנו מה, אז גם מהם, גם אצלם יש הפרות, וזה תמיד מלווה בכל מיני. זה לא ישפיע על דפוסי הבחירה בתוך המגזר החרדי? כי הרי בסופו של דבר, איך שזה נתפס במגזר הכללי, החרדים מצביעים לפי מה שאומרים גדולי התורה. זה נכון במידה רבה, לא במידה מוחלטת. מה שקרה בקורונה זה שחברי הכנסת החרדים נתונים למעשה בין הפטיש לסדן. הם מבינים את הזעם בציבור הכללי כלפי המגזר החרדי, והם מבינים איזה נזק אדיר זה מבחינתם. כל התמונות האלה שיוצאות, ומצד שני, הציפייה של הבוחרים שלהם, הציפייה של הציבור החרדי מהם, זה שהם יגנו עליהם. לא שישתפו פעולה עם אלה שרודפים אותנו.
עכשיו, החברי הכנסת החרדים שמבינים טוב מאוד את המצב, והם גם רובם אנשים חכמים, הם נמצאים בין הפטיש לסדן, הם לא יכולים לבקר את הציבור שהם מייצגים, כי הם חייבים את קולותיהם בבחירות. זאת אומרת, והם גם לא יכולים לסנגר עליהם יותר מדי, כי בסוף כולנו רואים את התמונות שיוצאות, וזה באמת לא נראה טוב. והם נמצאים באיזשהו קו אמצע כזה, שהם מנסים להתנהל בזהירות לכאן ולכאן, ולכן אין להם אמירות לא בוטות ולא נחרצות, לא לכאן ולא לשם. אבל השאלה אם משהו מתחולל במגזר החרדי, ראינו לפני כשבוע את התמונות של הצתת האוטובוס בבני ברק, זה מה שהיה שם, אני חושב שזה היה יחסית ייחודי ברחוב החרדי. ייחודי ויוצא דופן, במיוחד שזה בני ברק. בדיוק, זה לא מהשערים. נכון. זאת אומרת, אז האם אותו סיפור מתחיל להוביל איזו דינמיקה של שינוי במגזר החרדי? אנשים תופסים את הראש, אומרים מה קרה לנו? תראה, זה קולות שברור שהם נשמעים. מי שהכי רגיש במגזר החרדי לדבר הזה, זה בעיקר חרדים שנמצאים על איזשהו קו תפר, או על חרדים שחשופים למגזר הכללי, לא משנה אם זה בעבודה או שהם חשופים לתקשורת, הם מרגישים באמת לא בנוח כלפי, כי קבוצת ההתייחסות שלהם זה לא רק השכן ממול ואת מי הוא פוגש בבית כנסת, אלא גם מה שרואים בתקשורת ורואים. הם נמצאים באמת במקום מאוד לא נוח, גם תודעתית, גם הסברתית, וגם הביקורתיים שבהם, אתם יודעים מה זה, וזה כולל גם אותי, גם אני יכול מחשיב את עצמי כביקורתי כלפי מה שקורה, ואני נמצא במקום שאני לא רואה טעם לומר ביקורת, כי אני יודע שכעת היא פשוט לא תשמע. דוד, אתה גם יועץ בנושאי כלכלה. כן. תראה, אני חושבת שמה שהמשבר הזה עשה, מבחינת המגזר הכללי והחרדי, הוא שיקף לנו איזשהו פער שיש, אתגר לאומי שיש. אם אתה היום יועץ למדינה, מה הם הכלים הכלכליים שאתה מייעץ למדינה לנקוט בהם? בקצרה. תראי, באופן כללי, ככלל, כמדיניות, אני חושב שבכלל, כל המצב הזה של חברת הלומדים החרדית, היא פרי תמריצים שמייצרת מדינת הרווחה במדינת ישראל. כי חברת הלומדים הזאת לא מתקיימת, לא בארצות הברית, לא באנגליה ולא במקומות אחרים, אלא רק כאן. כי כאן זה מתאפשר. הבעיה היא מלאכותית. אני אומר בעיה, חברת הלומדים היא מצוינת, כן? איננה בעיה. הבעיה היא זה שהמדינה משלמת את זה. אני חושב שהיה הרבה יותר נכון לכולנו אם המיסוי היה נמוך יותר. המדינה הייתה מעורבת פחות, מעורבת פחות בתרבות, מעורבת פחות בחינוך, וגם מעורבת הרבה פחות בדעת. אני רוצה רגע לרדד מה שאתה אומר. אתה אומר להוריד את קצבאות הילדים, להפסיק עם סבסוד מעונות היום, לא רק לחרדים, לכלל הציבור. באופן כללי. ואתה אומר, זה מה ש... אלו התמריצים שבסופו של דבר יגרמו לשילוב יותר מוצלח של החרדים במגזר הכללי. כן. עכשיו תראי, אני לא... אבל כמה פופולריות יש לדעה הזאת במגזר? האם אתה אחד, אתה כל קורא במדבר, או שיש קבוצה מסוימת שיכולה... כי לכל דבר יש מחיר. למחיר התערבותה של המדינה, יש לה מחיר. זה לא בחינם. המדינה לא מחלקת כסף בחינם. כשהמדינה נותנת לך כסף, היא גם באה בדרישות. דרישות חינוכיות, דרישות שתתגייס, דרישות... כל מיני דרישות שונות. עכשיו, מרגישים את הדרישות האלה. זאת אומרת, רוצים את כספי המדינה, אבל לא רוצים לקבל את דרישותיה. עכשיו, ברגע שיבינו יותר, שתרווח יותר התובנה, שככל שהמדינה פחות מממנת, היא גם פחות מעורבת, ואז האוטונומיה, אתה הרבה יותר חופשי לחינוך שאתה רוצה, לצורת החינוך, או הרבה יותר חופשי גם בנושא של גיוס, שזה סוגיה באמת חשובה וקריטית, וצריך למצוא לה פתרון. עכשיו, לא הייתי הולך על הקו הקיצוני של להפסיק את כל הקצבאות. כן, אני כליברל או כליברטריאן, אני שואף לשם. אני שומעת אותך, אני חושבת שאני באמת תוהה כמו דורון, עד כמה אתה משקף תפיסה, לא רק במגזר החרדי, אלא בכלל במגזר הישראלי. כלומר, זה משהו... לא, את יודעת מה אני אפתיע אותך? החברה החרדית היא ליברטריאנית בטבעה. הרבה יותר נכונים לקבל את הרעיון של שהמדינה פחות תיתן ופחות תתערב מאשר במגזר הכללי. דווקא במגזר הכללי, מי שניזוק לכאורה ממדינת הרווחה יותר, כי הוא זה שמממן אותה ופחות נהנה ממנה, דווקא שם התפיסה של מדינת רווחה יותר רווחת מאשר במגזר החרדי. דוד, בקצרה, אין לנו הרבה זמן, אנחנו ממש לקראת סיום התוכנית. במידה ויאיר לפיד מקים ממשלה עם גדעון סער, האם החרדים מצטרפים? וואה, קשה לי להאמין. זה, יאיר לפיד זה סדין אדום. יש פה... צריך להביא את החרדים למצב של חוסר ברירה קיצוני כדי שהם ילכו למרות לזה. למרות שהוא מתמתן? מה זה מתמתן? הרי יודעים מה הם דעותיו. אלה דעותיו. זה, הוא לא כמו ליברמן שברגע האחרון עשה איזה פליפ כזה, כי הוא מבין שעכשיו זה יביא תועלת אלקטורלית. לא, הוא עקבי לאורך שנים. למה שנסמוך עם נתניהו למשל? נתניהו, יש יחסי אמון בינו לבין חברי הכנסת החרדים. הוא הוכיח את עצמו לאורך הרבה זמן, הוא לא בגד בחרדים, הוא לא העביר חקיקה. ההדה לנתניהו ברחוב החרדי שכחה קצת בעקבות הקורונה, שהיא עדיין בשיאה כמו שהיה לפני הקורונה?
תראה, הקורונה עוררה הרבה ביקורת על הממשלה, על הרשויות, בכלל, על כל גורמי האכיפה, לא משנה אם בצדק או שלא, אבל כן, יש ביקורת ויש איזשהו חשש. זה יוצר שינוי. אני לא יודע לומר האם זה גובר או האם זה... כן, זה יוצר שינוי. אבל אני חושב שעדיין יש אהדה רבה, אגב, אהדה שהפתיע אותי עד מאוד לנתניהו ברמה ש... אגודיסטים או דגליסטים מאוד קנאים שקלו ברצינות להצביע לנתניהו בגלל שרודפים אותו. מעניין מאוד. דוד רוזנטל, יועץ תקשורת, תודה רבה לך. תודה רבה לכם. דורון, תודה רבה שהיית תודה לצידי רבה. לאורך השידור הזה. היה לנו שידור מעניין, נגענו בנקודות בעיניי, תכף נגעת בהם לעומק. תודה לכם שהייתם איתנו, ואנחנו נהיה פה שוב בשבוע הבא. תודה רבה.